ובדיוק בעניין הזה, בואו נגיד שלום למי שהיה הכלכלן הראשי במשרד האוצר, דוקטור מיכאל שראל, ראש פורום קהלת. ערב טוב, דוקטור שראל. ערב טוב. אז בממשלה שוברים את הראש, אם להעלות את מס הרכישה על משקיעים, איך לעשות את זה? קודם כל, ברמה העקרונית, תומך במהלך הזה של העלאת מס הרכישה? ממש לא. אני חושב שמס הרכישה הזאת מדיניות לא כל כך אפקטיבית, בגלל הרבה סיבות. בוא נניח שמחר נחליט שכל מי שג'ינג'י ישלם יותר מס, וכל מי שבלונדיני ישלם פחות מס. אז מה שנראה, הרבה מאוד ג'ינג'ים יצבעו את השיער לבלונדיני. זה נורא פשוט לעשות את זה. ואם אנחנו רוצים שכולם יהיו בלונדינים, אז זה נשמע... משמעותי. אבל אם אנחנו רוצים שכולם יהיו בלונדינים, זה נשמע כמו פתרון נהדר. אז למה, אם אנחנו רוצים שאנשים שיש להם יותר מדירה אחת, ייפטרו מהדירות האלה כדי שיהיה יותר היצע דירות, אז למה מס רכישה זה לא צעד נכון? אז אני אסביר. נניח שגברת כהן מחדרה יש לה 6 מיליון שקלים ושלושה ילדים. אז היא רוצה לעזור לילדים שלה ולתת לכל אחד מהם אפשרות אחת, לכל אחד מהם דירה בשווי 2 מיליון שקל שהוא ירשום את הדירה על שמו, ואפשרות שנייה לקנות על שמה 3 דירות, כל אחת 2 מיליון שקל, ולתת לילדים שלה לגור בדירות האלה, ובבוא העת להוריש להם את הדירות. עכשיו, מבחינת החברה הישראלית ומבחינת הממשלה והמדיניות החברתית, אין שום הבדל בין שני הדברים האלה. אבל מה שמס רכישה גבוה עושה, הוא בעצם אומר לגברת כהן, אם תבחרי באפשרות הראשונה זה מצוין, יותר צעירים יקנו דירות, אנחנו אפילו נסבסד את הצעירים האלה באמצעות מחיר למשתכן או מחיר מטרה או תוכניות אחרות. לעומת זאת, אם תבחרי באפשרות השנייה ותרשמי את הדירות על שמך, אז אנחנו נעניש אותך, נגיד שאת זוללת דירות לצעירים, נגיד שאת ספקולנטית, ונשית עלייך מיסים מאוד מאוד גבוהים. אבל דוקטור שראל, הרי חברתית. לא כל המשקיעים הם גברת כהן שרכשה את הדירות האלה להשקעה עבור הילדים שלה. אנחנו מדברים על אנשים שחלק מהם הם משקיעים מקצועיים, מה שנקרא, שאוגרים דירות, שזה הביזנס שלהם. מה אנחנו עושים בהקשר הזה? למה שם מס הרכישה הוא לא רלוונטי? אם מדובר במשקיעים שמשקיעים בהרבה מאוד דירות, אז צריך כמובן למסות אותם בתור הכנסה רגילה, זאת אומרת, משהו לי של 50%, אבל יש מעט מאוד כאלה. רוב האנשים אין להם המון דירות, אלא יש להם 2-3 דירות לכל היותר, בנוסף לדירה היחידה שלהם. אז את הדירות האלה הם מזכירים. אז כאשר מישהו קונה דירה שנייה או דירה שלישית ומזכיר אותה, אז הוא מגדיל מצד אחד את הביקוש לרכישת דירות, כי הוא קונה עוד דירה. מצד שני, כאשר הוא מזכיר אותה, אז הסוחרים שלו, הם לא קונים עוד דירה אחת, כי הם גרים כבר אצלה בשכירות, ולכן אין להם צורך לקנות בעצמם דירה. לכן ההשפעה על שוק הדיור היא מזערית. זה לא שזה מעלה באמת את מחירי הדירות או את מחירי הדיור. אבל זה נוח פוליטית, כי יש הרבה פחות אנשים שמזכירים כמה דירות, ויש להם 2-3 דירות, מאשר צעירים שרוצים לרכוש דירה. אז מבחינה פוליטית או מבחינת קהל הבוחרים הפוטנציאלי, זאת מדיניות משתלמת, אבל לא באמת מדיניות כלכלית חברתית, הגיונית או חכמה. אז כשאנחנו מסתכלים על הגרפים האלה, כשאנחנו מסתכלים על הגרפים האלה שמראים איך לפני העלאה של מס רכישה המשקיעים רצים לקנות, איך בזמן שהמס גבוה והם חוששים מאוד צעדים הם הולכים ומוכרים, איך ברגע שהוא ירד הם רצו לקנות שוב, הגרפים האלה לא משקפים מבחינתך משהו שהממשלה אמורה לשאוף אליו. אז כמו שאמרתי, זה בדיוק ההבדל בין לראות מישהו בלונדיני ולהאמין שהוא בלונדיני, או בין לראות מישהו בלונדיני ולא לקחת בחשבון שהוא אולי הג'ינג'י אבל צבע את השיער לבלונדיני. כן, כאשר מטילים מס מאוד גבוה על משקיעים, אז חלק מהמשקיעים האלה יקנו את הדירה על שם הילדים שלהם או על שם בני משפחה אחרים, או שבאופן ממשי ייתנו לילדים כסף כדי שהם יקנו את הדירות. אבל זה בעצם אותו דבר, לא עשינו פה שום דבר, הם רק נרשמו ברישום של רשימת של קניית הדירה, הם נרשמו כבעלי דירה שנייה. אז ככל שהמס יהיה גבוה יותר, פחות אנשים יירשמו כבעלי דירה שנייה. אז מה כן צריך לעשות? זה לא באמת משפיע על שוק הדירות ועל שוק הדיור. מה שצריך לעשות זה דברים הרבה הרבה יותר קשים מבחינה פוליטית, וזאת בדיוק הסיבה שלא עושים אותם. דבר אחד, בצד ההיצע למשל, אפשר לפתור את הבעיה של המימון של הרשויות המקומיות,
כי כיום יש בעיה מאוד קשה בסבסוד הצולף של הארנונה בין עסקים למגורים, ומבחינת הרשויות המקומיות לא כדאי להם לבנות שכונות חדשות ולהכלס אותם. הדבר האחרון שראש עיר רוצה לעשות, אם הוא באמת מעוניין בטובה של התושבים שגרים ביישוב שלו, זה לבנות שכונה חדשה. העירייה מפסידה, התושבים הקיימים מפסידים כשנוספים תושבים חדשים. וזאת בעיה מאוד קשה, וכתוצאה ממנה הרשויות המקומיות מעגבות בנייה למגורים ומנסות לצמצם אותה ככל האפשר. ונגיד, הממשלה ניסתה בחוק ההסדרים לפתור את הבעיה הזאת באמצעות העלאה של הארנונה למגורים, הורדה של הארנונה לעסקים. הרעיון הזה הוצא מחוק ההסדרים כי היה קשה להעביר אותו פוליטית. נכון, נכון, פוליטית זה מאוד קשה, נכון. אז זה מה שאני אומר, הדברים הנכונים באמת שחשוב לעשות אותם קשים מבחינה פוליטית. זה בצד ההיצע, נושא של הרשויות המקומיות. בצד הביקוש, אני חושב שיש הטבת מס מאוד מאוד משמעותית לדירה יחידה. לדירה יחידה, לאו דווקא לדירה נוספת. כלומר, כל מי שמשדרג את הדירה שלו, למשל מדירה של 2 מיליון שקלים, לדירה של 4 מיליון שקלים, נניח שהוא קיבל ירושה של 2 מיליון שקלים, אז הוא מוכר את הדירה שלו ומשדרג אותה לדירה של 4 מיליון שקלים. הוא מגביר מאוד את הביקוש לדירות מגורים, כי הוא רוכש דירה יקרה יותר, גדולה יותר, במיקום מרכזי יותר. ונגיד, האנשים האלה פטורים היום ממס, והדרך, אתה אומר, היא בעצם למסות אותם באופן שיוריד את הביקוש. דוקטור מיכאל שראל. כן, אני חושב שלפחות... ראש פורום קהלת לשעבר הכלכלן הראשי במשרד האוצר. תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה לכם.